אוי לגנוב, זה ממש לא טוב. אוי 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 לגנוב, זה ממש לא טוב. אוי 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 לגנוב, נכון, זה ממש לא טוב. יפה. אוי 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 לגנוב, זה ממש לא טוב. מיסטר טוויסט, אולי תסביר לי מה בכיס אתה מסביר לי. שום דבר, סליחה. אז מה זה לדעתך? נוח פלייפול ברשותך, מה נעשה בכיס שלך? שום כלום, אני נשבע. בבקשה. תודה רבה. כשאלפייקים מגיעים, מנוחה סוף סוף מוצאים, כאן כולם מוצאים מרגוע, ילד רע אסור לנגוע. בוא אוליבר, מה למדת ילד טוב? אוי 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 לגנוב, זה ממש לא טוב. אוי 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 לגנוב, זה ממש לא טוב. אוי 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 לגנוב, זה ממש לא טוב. ועכשיו ילדים חכמים, שיעור למתקדמים. הנוט הממוצע מתחלק לארבעה כיסים. בכיס התחתון ארנק הכסף, בכיס העליון שעון זהב, בכיס השמאלי מטפחת משי, ובתחתון קופסת שנהב. נתקלים בלורד בצד ימין, יד שמאל מוציאה את ארנק הכסף. נתקלים בלורד בשמאל, יד ימין מוציאה את שעון הזהב. ועכשיו מטפחת משי. נעשה ניסים, כן, נעשה כיסים, נכון. נעשה פלאים והכיסים שלך מלאים. אוי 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 לגנוב, זה ממש לא טוב. אוי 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 לגנוב, זה ממש לא טוב. ועכשיו מיסטר טוויסט, נראה מה למדת. אני לורד פייגין, מסתובב בשוק של לונדון, כיסיים מלאים, תכשיטים וארנקים. ערב טוב, גברתי הרוזנת. תפסתי! ראית אוליבר? אין לו כל כך פשוט. בוא תנסה שוב ילד. אני לא מאמין. איך הוא עשה את זה? הוא הצליח. הוא פשוט קוסם. לא הרגשתי. איך אני לא הרגשתי? כל הכבוד אוליבר. אז זאת אני מכריז שהתקבלת לחבורה של מיסטר פייגין. היפ היפ, היפ היפ, היפ היפ.